שלום, תודה שחזרתם אליי. כמו שלבטח שמתם לב, אנחנו עוברים מאופרטור למטריצות, ממטריצות לאופרטורים, וצריך תמיד להתאים את המונחים. עכשיו נתאים מונחים של מטריצות עבור אופרטורים. בואו נעשה סדר ונמשיך. אז הנה, הפעם התזכורת תהיה לעשות קצת סדר במה שראינו עד עכשיו. אז היו לנו שני מרחבים וקטורים, V ו-U, מעל לשדה F. רצינו, לנוע בין אחד לשני. זוכרים את החללית שעוברת מ v ל-U או מ-U ל-V? איך עשינו את זה? נכון, הגדרנו העתקה לינארית. אז הנה, T מביא ל-U, העתקה לינארית. אחרי זה, לצורך המשך העבודה בפרק 9, כבר התמקדנו באופרטורים. T מביא ל-V. למה אופרטורים? כי אתם רואים שפרק 10 דן אך ורק באופרטור לינארי. לכן התמקדנו רק באופרטורים. אז היה לנו T מ-V ל-V, ומהאופרטור עברנו למטריצה. למה לעבור למטריצה? כי הרבה יותר נוח לעשות חישובים ולעבוד עם מטריצה, יש לנו שמה ים של כלים. אה, כשעברנו למטריצות, היו לנו הרבה מטריצות. מייצגת לפי E, מייצגת לפי B, מייצגת לפי S, הרבה מאוד מטריצות. ולפעמים ראינו שמקבלים מטריצה אלכסונית. נהיינו קצת חמדנים, עכשיו אנחנו רוצים מטריצה מייצגת שתצא לנו אלכסונית. ואז מה עשינו? בדקנו. מה מיוחד כל כך בבסיס B לעומת בסיסים אחרים שנתן לנו מטריצה אלכסונית? ואז גילינו שמה שמיוחד שם זה ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים, אז הגדרנו אותם. V שונה מ-0 שמקיים T-V שווה למדה V. V היה וקטור העצמי ולמדה זה הערך העצמי המתאים. זהו. עכשיו שיש לנו את התכונה, מה צריך לחפש בשביל לקבל מטריצה אלכסונית, מה עשינו? נולד לנו גם מרחב חדש. כל הוקטורים העצמיים של למדא יחד עם וקטור ה-0, היה המרחב העצמי וי למדה שהוא תת מרחב של וי, ויש לו מימד. המימד נקרא ריבוי גיאומטרי. אפילו גילינו שבגלל שוי שונה מ-0 שנמצא בוי למדה המימד שלו חייב להיות תמיד גדול שווה מ-1. עכשיו, רצינו לחשב את V ואת למדה. קשה לנו לעבוד עם T. מה רוצים? לעבוד עם מטריצות. אז מה עושים? מהאופרטור, חוזרים חזרה למטריצה. עכשיו, בשביל החשבונות, חזרנו למטריצה לפי בסיס סטנדרטי. למה? זה קל ונוח. אז הנה, יש לנו A ששווה למטריצה המייצגת לפי בסיס סטנדרטי. עכשיו, נמשיך לעשות חישובים עם מטריצה. אבל רגע. אני יודעת מה זה ערך עצמי ווקטור עצמי לאופרטור, איך כל הנושא הזה ייראה במטריצה, איך מה לחפש במטריצה שיתאים לי עבור האופרטור. טוב, צריך להתאים מושגים. בואו נתאים את כל מה שיש לנו פה, וקטור עצמי, מרחב עצמי וכן הלאה, במטריצה. עשינו התאמה, ומה הגדרנו? u שונה מ-0, הפעם ב-fn. למה? כי אנחנו כופלים a u שווה ל"m u. לכן u צריך להיות ב-fn. ואז המרחב העצמי, אותו דבר בדיוק, יהיה פשוט מוכל ב-V שלנו, שהוא FN. והמימד שלו, גם הוא גדול שווה מ-1. למה? נו, כי U שונה מ-0 נמצא ב-V למדה. והמימד הזה זה הריבוי הגיאומטרי של למדה. עכשיו, אנחנו רוצים לחשב במטריצה, גם את U וגם את למדה. כשניסינו לחשב, מה קרה? זוכרים? נולד פולינום חדש, וגילינו שהלמדה הזה, זה השורש של הפולינום, הנה, למדא I מינוס A, הדטרמיננטה הזו זה פולינום שהשורשים שלו הם הערכים העצמיים שאנחנו מחפשים, שנולדו לנו כאן. זהו, אנחנו יודעים למצוא אותם, ואנחנו אפילו יודעים למצוא את הוקטורים העצמיים, כשחישבנו מערכת הומוגנית, למדא I מינוס A כפול X שווה 0, קיבלנו גם את הוקטורים העצמיים. זהו, עכשיו שאנחנו יודעים למצוא ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים ל-A, מה רוצים לעשות? נכון, רוצים לחזור חזרה ל-T. אבל רגע, דטרמיננטה עם T, יש לנו קצת בעיה. איך נחשב פולינום אופייני לאופרטור, אם זו דטרמיננטה, ודטרמיננטה זה מונח שמתאים למטריצות. לכן עכשיו צריך להתאים גם את המונח הזה. אנחנו רוצים להגדיר גם פולינום אופייני עבור אופרטור. ובזה עוסק השיעור הנוכחי. אבל בואו תחילה נזכר איך עוברים, מ-אופרטור למטריצה ולהפך. אז אם, יש לי V מרחב וקטורי ממימד n, יש לי t מ-v ל-v, אופרטור לינארי. איך נעבור מ-t למטריצה? נתתם לי אופרטור. Mm, לא בא לי על האופרטור, דווקא בא לי לעבוד עם מטריצה. אין בעיה, איך אנחנו עושים את זה? לוקחים איזשהו בסיס s של v, לא משנה איזה, ובונים מטריצה מייצגת TS שנמצאת ב-fnn. זהו. היה T, עכשיו יש מטריצה. נחמד. עכשיו אנחנו רוצים דווקא ללכת הפוך. יש לי מטריצה, אני רוצה לעבור לא... לאופרטור, איך אני עושה את זה? אה, לא בעיה. אנחנו ניקח את V להיות FNN, הנה יש לי V, עכשיו צריך להגדיר T. אה, איך נגדיר T מ-V ל-V? מאוד פשוט. T של V שווה ל-A כפול V. זה אופרטור לינארי. כל מה שנכון לאופרטור, יהיה נכון לאופרטור הזה. ואיפה A בתמונה? באמת, לא בעיה, A זה בדיוק T לפי E, המטריצה מייצגת את T לפי בסיס סטנדרטי. זהו, עכשיו אנחנו יודעים לעבור מאופרטור למטריצה, ממטריצה לאופרטור. אפשר בכל פעם לעבור מאחד לשני, הכל לפי הנוחות, מה שמתאים לנו. ממטריצה עוברים לאופרטור, או מאופרטור עוברים למטריצה. לפי הנוחות, מהי הנוחות? מה שיותר קל, אם יותר קל לחשב עם אופרטור, נחשב עם אופרטור, יותר קל עם מטריצה, נחשב עם מטריצה. אבל כל זה אפשרי בתנאי שהכל מוגדר היטב. ולכן עד עכשיו בואו נראה איך הגדרנו היטב ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים כדי לעבור מ-T ל-A ומ-A ל-T. בואו נזכר איך עשינו את זה. אז הנה, V מרחב וקטורי, T מביא ל-V אופרטור לינארי, לקחנו בסיס כלשהו. והגדרנו A שווה ל-T לפי מטריצה מייצגת של T לפי המטריצה B. עכשיו, איך עובדים עם A ו-T הלוך חזור, עם ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים? בבקשה. אם נדע למצוא ערך עצמי ב-F של A, אותו ערך עצמי בדיוק יהיה ערך עצמי של T. ככה הגדרנו ערך עצמי של A שיתאים גם ל-T, בדיוק אותו דבר. אם תדעי לחשב את של A, בום, יהיה לך את של T. ולחשב את של A, זוכרים? אנחנו כבר יודעים, פולינום אופייני ושורשים של פולינום אופייני. מה עם וקטור עצמי? ל-A אנחנו כבר יודעים לחשב. U ב-FN וקטור עצמי של A שמתאים ללמדה, כבר יודעים לחשב אותו. אה, ואיך חוזרים חזרה לאופרטור? גם את זה אנחנו יודעים. ה-U הזה שמצאנו ל-A הוא וקטור קורדינטות לפי B. מי זה B? הנה, הבסיס שאיתו בנינו את A. אז הוא וקטור קורדינטות לפי הבסיס b של הוקטור v שאותו אנחנו מחפשים. במילים אחרות, אם u שונה מ-0 יקיים AU שווה למד u, אז TV שווה שווה V, ה-V שכתוב כאן שאותו אני מחפשת, איך אני אמצא אותו? הנה, v לפי b שווה u. את u מצאנו? מצאנו, את b יש לנו? יש לנו, לכן לא בעיה לשחזר חזרה את הוקטור V, כי הקורדינטות שלו, לפי הבסיס B, זה הוקטור U. אז הנה לנו הדרך לעבור מאופרטור למטריצה, ממטריצה לאופרטור ולעשות את החשבונות. הנה עוד משהו שראינו. A, מטריצה מסדר N על N, ריבועית. הפולינום האופייני של A הוא ln i-a, מינוס דטרמיננטה. למדה אחד הוא ערך עצמי של A, אם ורק אם הוא שורש של הפולינום האופייני. ולכן, הנה מה אנחנו נגדיר. עכשיו נגדיר פולינום אופייני עבור אופרטור. ואז, כשנעבור מ-A ל-T או מ-T ל-A, גם ל-A יש פולינום אופייני, גם ל-T יהיה פולינום אופייני. אבל זהירות, צריך לעשות שהכל יתאים. בואו נראה איך עושים את זה. אז V מרחב וקטורי, T מביא ל-V, שימו לב ממימד N, T מביא ל-V, אופרטור לינארי. עכשיו, הפולינום האופייני של T הוא הפולינום האופייני של מטריצה מייצגת של T. זוכרים? פולינום אופייני זה דטרמיננטה של למדאי מינוס A, ו-A צריכה להיות מטריצה. אבל יש אופרטור, לא בעיה. פשוט נגדיר את הפולינום האופייני של T להיות פולינום אופייני של מטריצה מייצגת. עכשיו יש לנו מטריצה. איזה בסיס? איזשהו בסיס, לא משנה איזה, איזשהו בסיס B, תבנו מייצגת לפי בסיס B, ולחשב פולינום אופייני של אותה מייצגת. איך נסמן את זה? נסמן את זה F Fלמדה שווה, למדה ID מינוס T. שימו לב, T הוא אופרטור, לכן ID זה אופרטור הזהות. זוכרים? כשעובדים עם אופרטור ומטריצה ביחד, אני מבחינה ביניהם. לא חובה, אפשר היה לכתוב פה I, רק לזכור שאם זה אופרטור, I אופרטור. כדי שלא נתבלבל, כתבתי IB. אז יש לי למדה כפול האופרטור הזהות, פחות T דטרמיננטה. אבל רגע, אני לא יודעת לחשב דטרמיננטה של זה. נכון, לכן ההגדרה אומרת שלחשב כאן מה שכתוב כאן, זה בעצם, זה בעצם הדטרמיננטה של למדה I מינוס, מטריצה מייצגת של T לפי B. רק במקום לקרוא לזה T B, אנחנו פשוט נכתוב T. I, זה I או ID, כל עוד מבינים שזה מטריצה או אופרטור הזהות. עכשיו, שימו לב, כל המטריצות המייצגות הן דומות, כלומר, לא משנה איזה בסיס בחרתי. ואיזו מטריצה מייצגת בניתי? כולן דומות. למה זה חשוב? אה, למטריצות דומות יש את אותו פולינום אופייני, ולכן כשאני מחשבת למדאי מינוס המטריצה המייצגת של t לפי b, לא משנה מיהו הבסיס. הדטרמיננטה הזו זה פולינום אופייני, ולכולן אותו פולינום אופייני, ולכן הפולינום האופייני אינו תלוי בבחירת המטריצה המייצגת. תבחרו מה שנוח לכם, ויצא לכם תמיד אותו פולינום. אני מיד אראה לכם דוגמה. עכשיו, בואו נסמן ב-a את המטריצה המייצגת של t לפי b, פשוט יותר נוח לכתוב l i מינוס a במקום l i מינוס t, סוגריים מרובעים b. עכשיו, שימו לב. נקבל שלמדה 1 הוא ערך עצמי של t, אם ורק אם, למדה 1 הוא ערך עצמי של a, זה כבר ראינו קודם, ככה בוצע המעבר. אם ורק אם למדא אחד הוא שורש של הפולינום האופייני של A, A זכרו, מטריצה מייצגת. וזה קורה אם ורק אם למדא אחד הוא שורש של הפולינום האופייני של T, כי להיות שורש של הפולינום האופייני של A זה להיות שורש של הפולינום האופייני של T. זה אותו הדבר, ככה זה הוגדר. והנה ההגדרה שלנו מסודרת כמו שצריך. עכשיו הריבוי האלגברי. והריבוי הגיאומטרי של למדה 1 כערך עצמי של t, זה קשור למטריצה המייצגת, אבל ראינו שזה יוצא אותו דבר כמו לריבוי אלגברי וגיאומטרי של למדה 1 כערך עצמי של A. למה? כי זה במטריצה המייצגת. וראינו שלא משנה מה בוחרים, ריבוי אלגברי וריבוי גיאומטרי נשאר אותו הדבר. טוב, בואו נראה דוגמה. אז הנה אופרטור T מ-R2 ל-R2 שמוגדר על ידי T של AB שווה ל-A ועוד 3 B, 2 A ועוד 2 B, אופרטור לינארי. מה אנחנו רוצים לעשות? למצוא פולינום אופייני של T לפי שתי מטריצות מייצגות שונות. רוצים פולינום אופייני של T? תחשבו מטריצה מייצגת וחשבו פולינום אופייני. רגע, אני יכולה לחשב מלא מטריצות מייצגות, אוקיי? בואו נחשב שתיים, נחשב פולינום אופייני, ונראה שאכן יוצא. אותו הדבר. אנחנו כבר יודעים שזה יקרה, אבל בכל זאת בואו נראה את זה בדוגמה. אז תחילה, בסיס סטנדרטי, זה תמיד הכי קל. זוכרים? מטריצה מייצגת לפי סטנדרטי, מקדמי A עמודה ראשונה, מקדמי B עמודה שנייה, ועכשיו נחשב פולינום אופייני. למדא I מינוס תאי -E שווה למדא מינוס 1, מינוס 3, מינוס 2, למדא מינוס 2, דטרמיננטה. עושים את החשבון 2 על 2 ומקבלים את הפולינום האופייני. למדא בריבוע מינוס 3, למדא מינוס 4. עכשיו בואו נחשב לפי בסיס אחר, b שהוא 1 מינוס 1, 0, 1. בואו נחשב, זוכרים? הנה, t של v1 זה t של 1 מינוס 1, תציבו כאן 1 מינוס 1, תקבלו מינוס 2, 0. רגע, מינוס 2, 0 צריך לכתוב כצירוף לינארי של v1 ו-2, וזה שווה למינוס פעמיים v1, מינוס פעמיים v2. עכשיו צריך t של v2, זה t של 0, 1. תציבו פה למעלה, תקבלו 3, 2. עכשיו את 3, 2 צריך לכתוב באמצעות v1 ו-2. מה יוצא הצירוף הלינארי? תבדקו, לא מסובך, יוצא 3, v1 ועוד 5, v2. אם כך, המטריצה מייצגת לפי הבסיס b היא מינוס 2, מינוס 2, -2 עמודה ראשונה, 3, 5 עמודה שנייה. עכשיו נחשב פולינום אופייני לפי המטריצה הזו. אז יש לי, למדא i מינוס tb, שהדטרמיננטה שווה. תעשו את החשבון. ובאופן מאוד לא מפתיע קיבלנו בדיוק את אותו פולינום אופייני. לכן, מחשבים מייצגת, לא משנה איזה, מחשבים פולינום אופייני, זה הפולינום האופייני של T. זהו חברים, סיימנו להפעם. עכשיו שאנחנו יודעים לעבור ממטריצה לאופרטור, מאופרטור למטריצה, נוכל להמשיך הלאה עם התיאוריה. תודה רבה לכם.